תגיד, חלמת להיות סטנדאפיסט? לא. מה כן? אינסטלטור, אבל זה לא תפס. לא הלך. רציתי מאוד, פשוט לקוחת, אתה עושה צחוק, מה צחוק, גברת? סיפון עולה 7,000 שקל, מה צחוק? וזהו, ואז כל בוטק עלו עליי. נשמע, מה זה, אתה מעלה גירה תכף, רגע, תן לדבר, שנייה. רגע, לא לצחוק, אין פה קהל בעיקרון. מה להעלק? וואו, איזה שיעול של אשכנזים שחפת, אחי, זה לא עבר, דור שלישי זה לא עבר, מסכים. אשכנזים האלה חולים, תהיה בריא. אוקיי, כמה המראה החיצוני שלך משפיע על ההופעה שלך, על החומרים שלך בהופעה? אני חושב שהמראה החיצוני בסך הכל הוא השתקפות גם של מה שקורה בפנים, ואז יש איזושהי אלימה בין השניים. תראה, אני מדבר בהופעה על החיים בתור עבריין, ועל הקשיים בתחת פרוטקשן בימינו. אתה יודע, זה שכל אחד היום מאיים עליך, שהוא יתלונן, שאתה מרביץ לו. אתה יודע, דברים הרגילים שמאפיינים את החיים. לא, אני מדבר עליו בהופעה באמת, על מה שמאפיין אותי, זה חושב שזה גם האיכות שלי. חלק, המראה הוא גם מייחד אותי, וגם מה שאני ככה מביא בהופעה, זה משהו שהוא קצת שונה בנוף הסטנדאפ. אתה צוחק על עצמך, נכון? הרבה במופע שלך. כן, אני מאמין... איך שאתה נראה ועל הדברים האלה. כן, אני מאמין המון בהומור עצמי. משובח. כן. במקום טוב. כן, הומור זה כוח מאוד, זה כוח של החלשים, כמו שאומרים. למרות שבמכות עדיף לברוח, אבל בגדול יש אמירה כזאת שהומור זה הכוח של החלשים, אני מאוד מסכים איתה. שלום, אני אורי ברויר. מכות, השפלות וביתות לאזורים מוצנעים תמיד היו חלק משגרת חיי. לכן הופתעתי לגלות שיש מקום שעושה את זה באופן מסודר, והחלטתי לצאת ולבדוק אותו. היום בחנון לילה, מועדון הדנג'ן. בואו אחריי. עוד לא התחלנו. אתה הופעת גם בעברית וגם באנגלית לקהל יהודי בארצות הברית? הופעתי לנוצרים, אמריקאים, ישראלים, הופעתי לכמרים בירושלים, באנגלית. אז היא אומרת לי, זאת שלחה אותי, אומרת לי, תקשיב, אסור בדיחות גסות כמובן, אסור בדיחות על זוגיות כמובן, כי אסור להם להיות בזוגיות, אז אל תביך אותם, אסור בדיחות גזעניות, אסור דברים כמובן לא על השואה מן הסתם, כמובן אם אפשר לא על דת בכלל, כמובן, אם אפשר להיזהר גם לא לדבר עם קהל, כי זה, הם לא אוהבים... זה, אם אפשר. אמרתי לה... ובאיזה שפה? באנגלית, כמובן. אמרתי לה, כמה כסף? אמרה לי, 600 שקלים. סכום כזה, אתה לא יכול להגיד לא. הלכתי על זה. לצאת בטריקת דלת זה גם... כי אמרתי, יום אחד מישהו יראיין אותי ואני אספר את הסיפור. סיפור נהדר. זה הסיפור הכי טוב שיש. מור, את גילמת... גילמתי. כן. אהבתי. איזה מילה נשמה שלי. יצא לנו כיף חסר פסון, בואי ניתן את זאת פעם. גילמת דמות של סטנדאפיסטית, נכון? נכון. אז בעצם כמה הדמות הזאת מבוססת על מור חן וכמה... היא לא מבוססת בכלל על מור חן. לא מבוססת על מור חן? ממש לא. רן כתב את התסריט ו... אני חייבת להיות שקראתי את התסריט, ובאמת כאילו הרגשתי שוואו, זה כאילו, זה יושב עליי. לא בגלל שהדמות הזאת היא מאוד אני, אבל היה שם כן דברים שכאילו, היה נקודות ממשק. סתם, היה נקודות שכאילו באמת היו מאוד... מילה גבוהה, כן. כן, לא קשורה גם, בפרבולה. נקודת פרבולה. היה כאילו באמת כל מיני נקודות דמיון, אבל הרבה גם שוני. אז זה כאילו קצת התריד אותי שכאילו הדמות היא סטנדאפיסטית, ואז עלולים לחשוב שזה בעצם אני. אבל זה לא היית את. זה לא אני בכלל. כאילו לא בכלל, אבל זה לא אני. מתי ממש הרגשת שפרצת לתודעה בתור סטנדאפיסט? הפריצה לתודעה הייתה אחרי יום טוב, בגלל החשיפה הטלוויזיונית, אבל כבר לפני זה התחלתי ככה, נהיה לי טיפה מעמד במועדון, בקאמל, וקצת... טיפה התחילו לדעת עליי, אלה שבאים לסטנדאפ, אבל אין ספק שהיום טוב עשה את ה... נכנסתי לתודעה בלילה אחד. ערב טוב לכולם. אתם יודעים, הבעיה שלי בחיים שכל דבר מרגיז אותי. נגיד המעטפות האלה שכתוב עליהן אין צורך בבול. ואם אני חש צורך בבול... למה למנוע את זה מני? אכלתי ופלים, הסתכלתי על העטיפה, על המרכיבים, היה כתוב שם עשוי להכיל בוטנים. מה, אתם לא יודעים מה אתם שמים בפנים?
אולי גם שמתם ציינית ולא אמרתם לנו? מכירים את השלטים האלה שאתם לא יודעים איך להיערך לקראתם? זהירות כביש מקורצף. כן. אז. ויש את השלט המיותר הזה, כאן בונים. תבנו. שנה לאחר מכן, נכון? או... כן. הם כבר, רק שהתחלת, רק נכון. שהתחלת לדבר, נכון. אמרת, מכירים את זה ש... וכולם נכון. התפוצצו מצחוק. נכון. זאת אומרת, הם כבר היה את מה שנקרא אפקט הציפייה. הם נכון. כבר ידעו שאתה מצחיק וש... נכון. איך זה הרגיש בשבילך אותו רגע? תראה, הייתי די בהלם, כי לא, זה היה ממש בתמימות. זאת אומרת, שבאתי ליום טוב, הרי זה קטע שהייתי עושה אותו אולי 4 שנים מילה במילה, ולא היה לו אפקט, כי זה היה, אתה יודע, במועדון. ופתאום בטלוויזיה זה נהיה, ממש ידעו את זה בעל פה, המון המון אנשים. זה היה טיפה לפני עידן הפייסבוק והיוטיוב, אחרת זה היה עוד יותר. אבל זה כן הצליח לעבור, כי היה אז פלטפורמות שאיכשהו עבר, עוד טרום היוטיוב, בטח אתה יותר בקיא ממני בכל הטכנולוגיות, היו אז אמצעים להעביר כאלה קטעים אחד לשני, לא זוכר איך, במיילים אפילו, לא יודע. ואז פשוט הקטע, הפסקתי גם לעשות אותו, כי ידעו אותו בעל פה, עד היום אני לא עושה אותו. את הקטע של יום טוב, כאן בונים. כן, זה היה הקטע הכי טוב בהופעה. וגם, ויום טוב השני כבר היה פחות באמת תמימות, כי כבר ידעתי, כבר התכוננתי לזה, הוא גם היה קצת פחות טוב. מבחינתך? מבחינת הכל, זאת אומרת, אי אפשר לשחזר את ההצלחה גם עד היום של, של הראשון הזה, בגלל אתה יודע, הראשוניות שלו, וגם אפילו היום יש לי את המין ספק אם היום הקטע הזה היה מצליח, כי משהו גם בוואן ליינרים אז נורא נורא, דיבר לקהל. אני לא בטוח שהיום. אם הייתי עושה את זה היום פעם ראשונה, לא יודע אם היה לזה אותו אפקט. מכירים את האנשים האלה? שמפהקים ומסבירים למה? בלי קשר, מי הקהל שלך? מי בא לראות את שי שוחמי? אף אחד. מי היית רוצה שיהיה הקהל שלך? למי אתה בעצם מתאים את ההופעה שלך? תשמע, ההופעה שלי מתאימה בדרך כלל לגילאי 35 עד... האמת שאני גם מופיע לחטיבות ועובר ממש טוב, אז זה די 35 עד 13. הקהל האידיאלי שאני מאוד אוהב זה חיילים ומעלה עד ל-35. יש לי כך הרבה דברים דפוקים. המשפטים של הרס"ר הרגו אותי בצבא. הרס"ר יכול לבוא אליך באמצע הבסיס עם המשפטים הכי לא קשורים בעולם. בא אליך כזה, תגיד לי. גם בבית שלך אתה הולך בלי דיסקית? לא, אין לו אלוהים, הוא יכול לעמוד במוחד שלמה של חיילים ולהגיד את המשפט הבא בלי למצמץ. יש פה חיילים שיותר חשוב להם לחזור הביתה מזה שהבסיס יהיה נקי. ההורים שלך גאים בך? אבא שלי אם היה יכול ללכת עם שלט, אני אבא של בני ברוכים, הוא היה הולך עם שלט. איזה כיף. אמא שלי פחות. אמא שלך פחות? כן. למה? היא רצתה משהו אחר עבורך? היא רצתה שאני אהיה פקיד בעירייה, אתה יודע. מחלקת, גם היה לה משהו... ספציפי מאוד. בארנונה. אתה משהו מעבודה מסודרת, תעבוד בבנק, אתה יודע, תעבוד בעירייה, משהו כזה. אתמול למשל הייתי אצלה, היא אומרת לי, היא פרסי, אנחנו ההורים שלי ממוצא פרסי. מתי יש לך הצגה? אמא, זה לא הצגה, אני עושה סטנדאפ. כן. אז היא לא, אתה יודע, אבל היא, כן, היא שמחה, אני יודע. אולי תראה לנו משהו? בכיף, תחשוב על בן אדם שאתה אוהב. אוקיי. אז אומן חושים יגיד לך, תצעק את זה בתוך הראש. דרך אגב, אני לא יודע איך צועקים שם בראש, כאילו... אתה יודע, לא יודע, זה פעולה מוזרה, ואז הם עושים כזה פוזות מתרכזות וזה, אבל ברצינות, תחשוב רגע, זה מישהו מהמשפחה? כן. כן, זה לא ברור, אתה אומר, כן, כאילו זה ברור, הרבה דווקא חושבים על חבר טוב, אתה חשבת על מישהו מהמשפחה, שצעיר ממך? כן. כן, תחשוב כמה אותיות יש לו בשם, אל תגיד לי. אמרת, כן, די מהר, זה 5 אותיות? כן. נכון? דרך אגב, לא אמרת לי, אבל לא סיפרת לי מה השם, זה כאילו, אנשים אומרים להם, זה בטח משת"פ. 5 אותיות, מישהו שצעיר ממך? כן. תחשוב על 1 האותיות, אל תגיד כלום. כן. התלבטת בין 2, יש שם תף? יש תף בשם?
כן, לא חשבת על הטף, אבל בגלל זה כזה היססת, זהו, תריץ את השם שלו בראש, אתה חושב על 5 אותיות עם טף, אתה חושב על יונתן? כן. באמת יונתן? כן. דרך אגב, קוסם, אתה יודע איך היה אומר, עושה את זה? קוסם היה עושה את אותו דבר, היום אחד, תחשוב על שם, יש לך שם, תחשוב על יונתן, ואז הוא היה מציא קונפטי. ככה קוסם היה עושה את זה, זה אותו דבר בדיוק, פשוט בלי כל ה... אני קוסם, אז הנה הקונפטי. תראו, אני לא אעשה כמו כל קוסם שיבוא ויעשה את הקסמים, אני רוצה לתת לכם את האפשרות לבחור מה אני אעשה. זו תהיה כזה בחירה שלכם, נעשה קסם כבקשתכם. אוקיי. או שאני אעשה קסם בקלפים. כן. או שאני אעשה את קסם... התיבה המסתורית. האמת שבניתי על הוא בשביל הדרמה. אתה גם, ההופעה שלך היא מאוד נקייה, נכון? אתה לא משתמש בגסויות, אתה מתאים את ה... כמובן שאתה יודע, אם יש פאב וזה, אני מתאים את עצמי לאווירה, אבל בגדול נקי מחומרים. לא מצחיק אותי לדבר על חיי המין שלי. גם אין לי חיי מין, בוא אני נשוי, ילדה, אז אין מה לכתוב, אז... זוגיות, משפחה, על הילדה, על החיים, על הקושי של לצאת. מה עברתי לצאת לרעיון הזה עם הילדה? היא עכשיו בגמילה, שתהיה בריאה. גמילה שלה יותר משל זוהר, גוב. לפחות הוא עשה את הגמילה באלת, אני בבית עם קקי, פיפי. קשה, קשה. אבל זה מייצר חומרים. כן. אשתי עיראקית. הילדה יצאה קצת צעירה. מה זה סעירה? כאילו קצת שערות ברגליים, בגב, בלשון, חמותי בקטן. ואם אתה ילדה, אני מדמיין את חמותי. אתם באים בשבת! תחיל לי קופסה! מה אתה מאחל לעצמך בהמשך הדרך? מבחינה גם התפתחותית, קריירה וכדומה, מה בעצם השלב הבא בשבילך? לא יודע, פשוט keep doing what I'm doing, כאילו... כל עוד אני נהנה מזה ומתפרנס, אז בכלל, זה באמת, זו באמת ברכה, זו הצלחה, לפי דעתי. וזהו, רק פשוט... שאתה נהנה מזה. כן, כן, שאתה... כאילו, אתה יודע, אנשים לא מבינים את זה, כאילו, איזה בן אדם בא לעבודה ומקבל כפיים, ונהנים לראות אותו, ובוא תאכל, ותשתה, ומצטלמים, ו... אתה יודע, זה עבודה נדירה, זה מקצוע נדיר. כן. אבל מצד שני יש גם כאילו, אתה יודע, שהסטנדאפ זה המקצוע, אני חושב, אולי היחיד בעולם ששואלים אותך מה אתה עושה, ואתה אומר סטנדאפיסט, אז הצד השני יגיד לך, אתה יודע את מי אני אוהב? זה היחיד, כי אתה יודע, אין איזה, מה אתה עושה? אני רופא מנתח, אתה יודע את מי אני אוהב? דוקטור קליין. אין את זה, אתה יודע, בעוד מקצועות, זה רק אנחנו. כן.